בעשור האחרון עבדו בענפי הייצוא הסיני מיליוני עובדים צעירים. אך אוכלוסיית סין מזדקנת, בעיקר בגלל המדיניות הקומוניסטית השנויה במחלוקת, של היתר להוליד רק ילד אחד. מתוצאות מפקד האוכלוסין שפורסמו בשבוע שעבר עולה שחלק גדול מאוכלוסיית סין, המונה 1,340,000,000 איש, עבר את גיל 60. הדמוגרף וואנג פנג ממרכז ברוקינג צינחואה למדיניות הציבור אומר שהגיל הממוצע של אוכלוסיית סין הוא עכשיו 34 שנים. בשנת 2050 חצי מהאוכלוסייה תהיה מבוגרת מ-50. Such low fertility and slower population growth means that China will face a future smaller cohort of young labor for labor supply and also a much serious aging process than people anticipated just 10 years ago or 2 decades ago. ייקח משתמע שאוכלוסיית סין תזדקן לפני שתתאשר, דבר שיפריע את המאמצים להגדלת הצריכה הביתית. זה יוכל לחזק את ההתנגדות למדיניות של ילד אחד, הפסקות הריון בכוח ועיקור. מדיניות שכפתה המפלגה הקומוניסטית בסין בסוף שנות ה-70. אוכלוסיית סין גדלה ב5.9% בעשור האחרון, מחצית מקצב הגידול בעשור שלפניו.